בוקר טוב, יום רביעי, ט"ז בסיוון, ירוד דבש, ועל כן חזרו לטעום, כי כבר אמרו, מלך שנותן מתנה פחותה, למען תהיה נחשבת לעיקר מעלה, ניתנה על ידיו על עצמו. ואם כן, אף על פי שהדבר הניתן בעצמותו אין כל כך מעלה, מקום מקום לרוב מעלתו שהגיע לא מיד המלך בעצמו לעיקרת הנותן. דבר קטן לדבר גדול לחשב, כי המלך ודאי חפץ בעיקרו. אבל אם נותן עוד דבר יקר ונחמד, אין המלך מקפיד לתנו לידו מידו לידו ממש. כי הדבר בעצמותו חשוב ונשגב, והוא הדבר שתנו מלאכי השרת. אילו התורה בעצמותה אינה יקרה ונחמדה, ראוי לך לתנה בעצמך, ולא על ידי שליח. להגדיר יקר התורה. אבל להיותה חמדה גנוזה, כל חפציה וכל דבריה היקרים. אם כן, לא צריך לפאר הזה, להיותה נתונה בידך ממש. ומלאו הכי בעצמה כלי חמדה, ולמה אתה נותנה לבשר בדם מה אנוש כי תזכרנו? אין זה כבודך, כי אם תנה אותך בשמיים למלאכים עושה רצונך, והם יהיו שלוחים. להביא לבני אדם מצוות עליהם בשמך לקיים התורה. כלומר, מראש לא הייתה שאלה על עצם הצורך לתת את התורה לבני אדם, אלא מי ייתן אותה, האם המלאכים או משה רבנו. ואמר השם למשה השיבם, ואמר משה אמת הטענה, זה היה מהטענה, אם אתם חשובים מבני אדם, אם אתם באמת יותר חשובים, אתם צודקים. כן, לא נאות למלך מלכי המלכים לתת תכף מידו לידם. כי אם ראוי שתהיו אתם אמצעי בנותינו, אבל באמת ישראל יקרים מכם. והביא ראיה לזה, כי כבר נודע מה שאמרו בזוהר, כי במצרים לא הייתה עגולה על ידי מלאך ושליח, כי על ידי הקדוש ברוך הוא בעצמו. כי כך הייתה הטומאה במצרים, וסיתרא דמסתרא, והיה לא היה בא שום מלאך, היה נשתקע בטומאה חס וחלילה, והיה מוגשם בגשם העכור, ולכך לא שלח שם מלאך. ועם כל זאת ישבו שם ישראל ימים רבים, ויצאו במעלתם, לא נטמעו ולא נתגלו בתואבותם, הרי זה אות ומופת, כי נשגבה מעלתם ממלאכי השרת, וזהו טענת משה. כלום למצרים ירדתם, הלא לא היה אפשר לכם, לכם כל המצוות, היא לא היה שייך בכם, כבר עברתם עליהם. אילו היה בכם עץ הרע, הייתם מלא בחירה כאשר קל לבני אלוהים שנפלו קודם המבול. ולא עם השם קדושים, כובשים חומר המכור ובוכים בטוב, אם כן נבחרו ישראל ממלאכי השרת. לכן ראוי לנו לקבל תורה מיד הקדוש ברוך הוא, וחביבים ישראל שלא הוצרכו לשליח כלל. מזה תראו כמה גדולה מעלת ישראל ומה עיקרה חביבותם בעיני הבורא, וכן ראוי לאדם לבד להתנהג בדרכים הללו וללכת בו כאשר יזכור. כמה חביב בימי מלך עליון. וכי תהיה חביבותו בשביל שישב כל היום במושב ליצים וכדומה. ולא זה ראש דברי, קראו אל השם יותו קרוב, כי קרוב השם לישראל מאוד. וזהו מה אמר הגמרא בשעה שמת יעקב ביקש לגלות הקץ, וסתלקה ממנו שכינה. אמר השם חס וחלילה יש בכם פסול. פתחו לו אמרו שמע ישראל, מיד אמר ברוך השם כמו מלכותו לעולם ועד. וכאמר הגמרא ענן איך נעבד, נאמרה, לא אמר משה. התקינו שהם אמרו ברוך השם בלחש. הוא מביא בגמרא משל לבת מלך, כך נאמר יש לנו גנאי, לא נאמר יש לנו צער, ויש לה מילה מה אמר יעקב ולא אמר משה. ולמה יש לנו צער בעלמו וגנאי באומרנו? אבל העניין כאמור חביבים ישראל יותר ממלאכי השרת. כי מלאכי השרת מזכירים השם אחרי שלוש תיבות, וישראל אחרי שני תיבות. ישראל אומרים בכל יום, מלאכי השרת פעם אחת בשבוע. ואמרו לה פעם אחת בחודש, ואמרו לה פעם אחת בשנה, ואמרו לה פעם אחת ביובל. ומה העניין האח ואמרי לה? אבל העניין כי כפי קרבתם לקדוש ברוך הוא, כך עניין הזכרת השם ואמירת שרה. וישראל וקים באשר קוראים למעוד להשם. אומרים אחר שתי תיבות ובכל יום, וכן אמרו בגמרא, אופנים אומרים גם כן אחר שתי תיבות, ברוך השם כבוד השם מקומו. היותם דבוקים במרכבת השם קרובים להשם, ומלאכי השרת שאינם קרובים אחר שלוש תיבות. ומלאכי השרת היותם רחוקים אומרים שירה פעם אחת בשבת, והיותם רחוקים יותר פעם אחת בחודש, וכן כולם מדרגות מדרגות, כפי יתר רחוקה, מתמעט ויתרחק זמן שירתם. וכל העם ראה בגמרא הם באמת כפי מרחקם ומדרגתם מן כבוד השם. כבר נודע בפוסקים, כי המזכיר שם שמיים לבטלה, חייב לומר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ולכך יעקב שראה שנסתלקה ממנו שכינה, ואם כן רחוקים מהשכינה, והשבטים לא ידעו זאת, וחשבו שיש כאן השראת שכינה כפעם בפעם. ואמרו שמע ישראל, והזכירו השם אחר שתי תיבות, והרגיש יעקב בזה. אולי, בחשש אולי, אולי לא הזכירו השם כדין, להיות כאן הסתלקות שכינה, לוקח פתע ומה, ברוך השם כמו מלכותו לא למד, כי דין המזכיר שם שמיים שלו כדת. אבל בימי משה שהייתה השראית שכינה, וכבוד השם במחנה, יפה הזכירו אחרי שתי תיבות, ולא חשוב למה ברוך השם כמו מלכותו. וענן בגולה, אנחנו מסופקים, אם הסתלקה שכינה או שוכנת איתנו בגולה, כי הכתיב שוכנת איתנו מתוך תומותיו, וכביכול הוא אסור בזיקים כאן עודה. ולכך אנו מסופקים, אי לומר ברוך השם כמו מלכותו לא, ולכך היטיב אשר אמרו כמשל בת מלך. נאמרה, יש לנו גנאי. כי מורה הסתלקות שכינה מאיתנו, והשם שר מעלינו. לא נאמרה,
יש לנו צער, אולי באמת נסתלקה השכינה והזכרנו השם שלו כדת, ולכך תקנו לומר בחשאי, לבל יהיה לבוז בפומבי. שלום שלום.